בעזרת השם, נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא. אנחנו בשיעור חוכמת שלמה, משלי, פרק ב', פסוק י'. כי תבוא חוכמה בליבך ודעת לנפשך ינעם. אומר שלמה המלך, אחרי שאדם זוכה לכל הדברים שדיברנו עד עכשיו, האדם זוכה שתבוא החוכמה בליבו. מה זאת אומרת תבוא החוכמה בליבו? הרי חוכמה, אמרנו, זה לפי מה שאדם לומד. בינה זה שהוא מבין דבר מתוך דבר. דעת, אמרנו, זה דעת אלוקים. עכשיו, איך יכול להיות שפה תבוא חוכמה בליבו? מה זה תבוא? הוא מביא אותה. אלא זה היסוד של הבא לתאר מסעים בעדו. הקדוש ברוך הוא פתאום, כמו אברהם אבינו, ששתי קהיליותיו היו יועצות לו, היו שופעות חוכמה. איך יכול להיות? אין לו תורה, אין לו ספרים, אין מתן תורה, אין לו חידושים, אין לו... אלא קהיליותיו היו יועצות לו. הכליות שלו הם מלמדים אותו. שזה כוח אלוקי, שאדם מחכים, אדם בא וזוכה לדבר הזה, לחוכמה הזאת. היו פעם שאלו, אמרו לרבי חיים מבריסק, שיש איזה חידוש בשם תוספות. רבי חיים מבריסק חשב רגע, אמר, אין כזה תוספות בכל הש"ס. אמר פעם אחד מגדולי תלמידיו, זה לא שהוא במהירות הריץ את כל התוספותים בש"ס. יש הרי 2,700 דפים, אז כן, 5,400 עמודים, ובכל אחד יש כמה תוספותים. אי אפשר ברגע אחד להריץ את הכל, זה לא אנושי. אלא מה? הוא בנק את הסברה הזאת, והסברה הזאת לא נראית לו ממקור טוב, היא לא סברה טובה. אמר, אז מה כוונה כזה תוספות? לא יכול להיות שתוספות כתבו כזה דבר. למה? כי הוא כל כך עמל בתורה ונהיה לו ראש של תורה. אז יש לו צרימה, זה לא, זה לא. זה הכוונה, כי תבוא חוכמה בליבך, בתוך הלב של האדם. היו אומרים על רוגת שובר, רבי יוסף רזין, שאם יעשו לו בדיקת דם, הכזה דם יצא ירושלמי. כי הוא כל הזמן היה מת הירושלמי, המסר את נפשו על הירושלמי, ירושלמי, ירושלמי, ירושלמי. הנקודה הזאת בעצם גם בלב של האדם. מה נמצא בתוך הלב של האדם? תורה? מה נמצא בתוך הגידים של האדם? ככל שאדם יותר מכניס את התורה לליבו, ככה התורה כביכול בעורקים שלו זורם יותר קדושה, יותר תורה. מספרים, הרב יוסף שלמה קנימן, פעם אחת הוא איבד את ההכרה באמריקה. ובשעה שהוא איבד את ההכרה, הם צריכים לבוא ולהקיז לו, לסליק לו את הדם, להביא לו מנות דם, אז הוא ביקש מהרופא שלא יביאו דם מגוי. הרופא צחק. מי מבדיל? כדוריות לבנות, כדוריות אדומות, אותו דבר לכולם. שמו לו והגוף לא קלט את זה. היו צריכים לעשות טיפול רפואי מאוד מסובך כדי לבוא ולסנן את הדם ולהוציא עוד פעם. זה אמרו לו, אין מה לעשות, לא קלט, לא קלט. לא מזמן נתפרסם שאחד קיבל כליה, שתילו לו כליה, מהתורם היה שומר שבת. זה שקיבל את הכליה, היה מחלל שבת. כל שבת שהוא היה מחלל, היה מרגיש כאב בכליה. באותה כליה שתרמו לו. כמו הפרה שומרת שבת, על רבי יוחנן בן צורתא, רבי חנינה בן צורתא, שבעצם הוא היה גוי שקנה פרה, והפרה הזאת הייתה עובדת כל השבוע בחריצות, שבת נחה. והוא לא הבין למה, שהוא הלך לאותו מוכר, אמר לו, מה זה, היא לא עובדת. לחש לבלה באוזן, זהו, את כבר צריכה לעבוד. למה גוי ששבת חייב מיתה, הציווי של שביתת בהמה זה רק ליהודים. כמה ועבדה. אז אותו גוי עשה קל וחומר בעצמו. רבי יוחנן בן צורתא אמר, הלו, אני צריך לחזור בתשובה, אני יהודי, אני בן אדם. חזר בתשובה ונהיה אחד מהתנאים, רבי יוחנן בן צורתא. זה דבר גדול. הייתי בספר הגלגולים, אומר בשם הרמה מפנו, דבר נפלא. הוא אומר שרבי יוחנן בן צורתא הזה, היה גלגול של אחשוורוש. והפרה הייתה גלגול של ושתי. שהייתה מעסיקה נשים בשבת, מעבידה אותם. אז עכשיו היא באה בגלגול, תקן את הדבר הזה, פרה שומרת שבת. בכל מקום נחזור לעניין, כי תבוא חוכמה בליבך, ודעת לנפשך ינעם. והדעת, שאמרנו זה דעת אלוקים, להבין את ההנהגה האלוקית, להבין את מעשי השם, את רצון השם, זה בנפש של האדם. בנפש זה כביכול משהו קצת יותר רוחני מלב, לב גשמי, אדם עושה ניתוח לב. אבל אין ניתוח נפש. זה לא משהו פיזי. אז הדעת לנפשך ינעם.
הדעת ינעם לאדם. כי מתי ינעם לאדם? כשהאדם מתמזג ומתחבר עם הדעת האלוקית. זו הנעימות הכי גדולה. כמו שכותב המסילת ישרים, האדם לא נברא, אלא להתענג על השם וליהנות מזיו שכינתו. איך זה? עינוק של הדעת. עינוק של הדעת, שאדם עולה ומתעלה ומתחבר למוח האלוקי כביכול. המחשבה האלוקית. אומר רבנו הגר"א, כלומר, אף על פי שתבין ותדע, כל הנזכר לאל, לא תאמר מה יהיה עוד ללמוד. אומר אחרי שאדם ידע, דיברנו על החוכמה ועל המוסר והבינה, ואת אומר זהו, אלא שתבוא עוד חוכמה בלבך, מה שלא ראית ולא שמעת מעולם. ומן הדעת שתדע את החוכמה, תבוא החוכמה שלמדת בלבך ולא תשכח אותה. אז כאן הבטחה גם, שאחרי שאדם הולך בדרך השם, יהיה לו זיכרון מצוין. אחרי שאדם יבוא ויעשה את כל הדברים הללו, ודעת לנפשך ינעם, כלומר, ועל ידי זה שתדע הכל ולא תשכח, ינעם לנפשך. למה? כי הפסוק אומר, לכמן, בפרק אף ב', פסוק יתחיל במשלה, כי נעים כי תשמרם בבטניך. זה רגע שאני אימא, שאדם זוכר את הכל וכו' וכו'. ועכשיו, אני רצון שנזכה לבוא ולהתגדל ולהתקדש בניקוי כל הפסולת האחורה מהלב ומהנפש, ועל ידי זה נזכור את התורה, ועל זה היו אומרים, וריתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם. האדם שרואה רק אותו, רק את התורה, רק את המצוות, שום דבר אחר, זוכר וזכרתם לזיכרון מוחלט. יהי רצון שנזכה. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה. שבכל אשר יפנו, ישכילו ויצליחו. יזכו עוד לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן.